אז הוא ענה לי, תכתבי על מה לכתוב. עכשיו, כולנו יודעים ויודעות שזה הנושא הכי חרוש על פני אדמות. אז החלטתי לכתוב על אותו אחד שלא יודע לייעץ לי, על איפה נפגשנו ועל מה שעברנו. נפגשנו במקום קצת לא שגרתי, אפשר להגיד אפילו משוגע. בית חולים פסיכיאטרי. מקום לא בנאלי בכלל, יש בו כלל. אסור לך להתאבד. כל השאר מותר. למרח הספסלים, להסתמם מכדורים, לחבק עצים, לעשן עם קשישים, רק לא למות. שזה בעייתי טיפה, כי זה הדבר שנפשך הכי רוצה באותה דקה. או שעה, או חודשיים בבית. או שנים של דיכאון שסוף סוף באו לטיפול, ומה אני לכם משגעת את השכל על מערכת בריאות הנפש, כשיש נושאים פחודים לדבר עליהם בעולם. אבל כשאתם תעמדו במקומי ותנהלו כפקפים כי אסור לכם שרוחים, לא תרצו לכתוב על שום דבר אחר. זה כל מה שיש לכם בראש. שיחות של ילדים בגיל תיכון וחטיבה נשמעות כמו שיחות של התור בקופת חולים בעונה של שפעת חריפה. אז מה את לוקחת? לא רבן? ואתה? גם לא רבן וגם ואלי? וואי וואי, יום קשה, אה? כך אמרנו. יום קשה. במחלקה פסיכיאטרית כל יום הוא יום קשה. לך תדע מי פה למשכב במועדון ולא יסכים לקום. לך תדע מי יחתור ורידים ולסגורה ישלח כולו אגום. אבל לא רק זיכרונות רעים יש לי מבית החולים. הקמתי שם יחד עם מורה אחת טירת פרפרים. חממה, שאליה אתה נכנס. שוכח שבבית אתה כולך מכונס, פתאום אתה פורח, העולם כל כך זורח. פרפרים בוקעים מגלמים. ואתה משווע להיות מהם, לבקוע מהגולם הזה של הסטיגמה והקושי ולהיות פרפר חופשי. בתקופה של בית החולים עשיתי את הקעקוע הראשון והשני והשלישי. בתקופה של בית החולים למדתי לקבל את עצמי ואת חבריי למקום. יודעת לזהות מתי נון צריכה סיגריה ומתי נם מקבלת התקף פסיכוטי. וזה בסדר. אחד מכל ארבעה אנשים חווה אפיזודה דיכאונית במהלך חייו. אנחנו פשוט היינו קומץ נבחר. כולנו חווינו את זה באותו זמן ובערך באותה עוצמה. ותמכנו זה בזו עד צאת הנשמה. ובאמת, אף אחד לא מת. לא שלא ניסינו, ניסינו והרבה. אבל כוח החיים חזק מהדס שם בשאול. הוא הרקולס שיכול להפוך עולמות אם הוא באמת רוצה לחיות. וכולנו היום בקשר, למרות שעברו כבר שנתיים. וכולנו היום חיים, למרות שבנהר עברו הרבה מים. מערכת בריאות הנפש בארץ יכולה להיות מחורבנת, אך יכולה גם היא להעניק חוויה נהדרת. אז אולי בעצם על כוח החיים כתבתי לכם פה. זה כוח מדהים, הוא קיים בהכל, החל מהביצה ועד לפרפר הגדול. אנחנו חבורה של פרפרים גדולים, ניצחנו את המוות כשהוא הביט לנו בפנים. אנחנו חבורה של דרקונים נושפי אש, אז כשמישהו קורא לנו פסיכים, אני ממליצה לו בחום ואהבה להתרחק.